התחיל? עניין השלוחה התחיל כשצוות מרגלים בשנת 2023 החליט ששבט הדר הגיע לאיזשהו מיצוי מבחינת היכולת שלו ושאין מענה לילדים בחלק המזרחי של העיר. לא היו ילדים שמגיעים מדקר אז למשל, ואז החליטו להקים עוד שבט. שלום, אנחנו נחפש במטרו מה אנשים חושבים על שבט אופק. בואו ונראה את התוצאות. נחפש, והנה הם התוצאות. אז מה אנחנו נחפש? שבט אופק הוא השבט הכי טוב שהייתי, ואני גם מקווה שאני אשאר בכל הזמן. מה את חושבת עליו? זה השבט הכי טוב בעולם. אנחנו לשבת אופק בעתיד. אנחנו נעבוד לשבת אופק של כוח, שנשיג מבנה סוף סוף מהעירייה, ושנוכל להמשיך לפתח תהליכים ולהתקיים הלאה. מה אתם נעבוד לשבת אופק בעתיד? שיהיה הרבה חניכים, שיתפתח ויגדל ויהיה שבט חזק וממוסד, מינימום כמו כל שאר השבטים בהנהגה, ושיהיה כיף. המרכזות! שלום.